בכף או בקוף? משקרת בכף ובקוף. ואף פעם אי אפשר לדעת איפה הכף מתחילה ואיפה הקוף מתחילה וזה מעורבב מאוד. זה לאו דווקא מסחרה, לפעמים זה אמת מושלמת רק כשהיא לא מעוגנת בעובדות. רק שולית. בסדר? אז אנחנו עומדים על פסגת הגבעה המערבית, כך אוהבים לקרוא לה. הפסגה האמת היא טיפה לידינו, ליד המצודה, אבל אגף המדידות קבע את שער יפו כנקודת המדידה, בסדר? אז שער יפו כשמו לא כן הוא, בסדר? ורק כדי שניכנס טיפה לאווירה, רק כדי שניכנס טיפה לאווירה של השיח, בואו נקיף את הבניין הזה רגע ונוכל לראות איך ירושלים מדברת. השערים הם שערים לערים הקרובות, ולכן השער שאנחנו עומדים בו הוא שער חברון. רק באמצע המאה ה-19 קורה מהפך, בין השער בגלל פתיחת צהל הצועד וסלילת דרכים, והכיוון מירושלים מתהפך, או לפחות בשער הזה, מפנייה דרומה לפנייה מערבה, והשער הזה הופך להיות ג'אפה גייט, ואחרי זה אפילו בעברית שער יפו. וביפו בונים בהתחלה את רחוב ירושלים, שלימים יהיה שדרות ירושלים, וכך השער קינה את שמו. בסדר? אנחנו נמצאים על פסגה שלא הייתה חלק מירושלים עד לאמצע תקופת הברזל, עד בסביבות 701 לפני הספירה, אולי כמה שנים קודם לכן, לקראת בואו של סנחריב מלך אשור, חזקיהו מלך יהודה מחליט לבצר את העיר ובונה חומה. החומה הזאת, את החומה הזאת אנחנו מכירים במרכז הרובע היהודי, החומה הקרויה החומה הרחבה. קטעים ביצוריים נוספים התגלו פה באזור שער יפו ובפינה אחת כנראה של הקישלה. פינה נוספת ביצורית התגלתה בחפירות ב-2007 בחלק במורד הר ציון. בואו רק ניתן לעוברים והשבים לעבור. בסדר? אנחנו מדברים על עיר שנבנתה כאן רק באמצע ימי בית ראשון. בתחילת ימי בית ראשון יש פה גבעה חשופה. הדבר החשוב ביותר בירושלים הוא כמובן מים. ולכן העיר הכנענית, העיר בתקופת הברונזה, נבנתה בשלוחה מרוחקת יחסית, לא קרובה לפסגה, לא ליד תת פרשת המים, לפחות גם על הכנענות. אבל מה? יש המעיין, ולמעיין הזה קוראים
רואים מה היה לנו ביטחון, הוא מספק מים, ולכן בוא נותן את מעלה. כשהעיר הזאת לאט לאט הופכת להיות עיר ראשה, עיר בירה, מתחילה להתבסס לאוכלוסייה. והאוכלוסייה הזאת בסופו של דבר מטפסת מעיר דוד לתחתונה, ונראה שזה מאוד, מאוד חשוב. כשאנחנו שואלים את שאלות המפתח, מעיר דוד התחתונה, הוא בסופו של דבר מטפסת על הגבעה הערבית, זה פחות או יותר הפינה הצפון-מערבית של העיר בתקופת הדור. איפה זה בדיוק זה מסובך? כי בנו על זה הרבה. אז אנחנו נמצאים על פינה של חומה בתקופה הפסלית, בסוגת בית ראשון. יש התאמה מאוד יפה, ורואים את זה שוב, בתוך הרוב היהודי בין החומה מימי בית ראשון לחומה החשמונאית, לשלב הבא. בשלהי ימי בית ראשון, במאה הראשונה לפני הספירה, נבנה פה מכלול מאוד גדול, אני אזכיר אותו גם בהמשך. וזה המכלול המלכותי, הוא לא סתם נבנה פה על הגבעה, אתה נבעה גבוהה בהרבה מהר הבית, עמד ב-70 מטר. ולכן מי שבונה פה ארמון, הארמון שלו נשכח על פני המקדש. והורדוס, שהיה פוליטיקאי מאוד מאוד ממולח, משקיע הרבה חשיבה פוליטית, לא ארכיטקטונית בבנייה שלו. יודע שאם הוא נמצא פה בטופ, אז הוא בטופ. אבל זה לא הספיק לו. צמוד לארמון שלו, הוא בונה שלושה מגדלים, אחד קרוי על שם חבר אלמוני, היטיקוס, היטיקוס זה פרש, אחד על שם אחיו הגדול, צאריס, שנהרג ב-40 לפני הספירה, ואחד מתנת אהבה לאשתו, שמרוב האהבה הוא כידוע הרג אותה ושימר אותה. בסדר? שלושה מגדלים שבאמת היו הפסגה הגבוהה ביותר, ואז מגיע הקיץ הדרמטי מאוד של שנת 70 לספירה. הרומאים כובשים את העיר בסערה שלב אחרי שלב, ובסוף יום, בסוף הקרב הארוך, הקיסר מכלה את זעמו, והוא כותב ככה. טוב, אחרי זה אולי אני אשריץ קצת ביוונית, אבל אני אקרא את התרגום. הוא אומר, הקיסר ציווה שהעיר כולה והמקדש יהרסו עד היסוד ובאמת... אתה משמע מקובע! אתה עכשיו תיכנס... זה בעיה של טרומבלדור, לא שלי. זה כותב יוספוס, בסדר? בעיקר במלחמות ספר שביעי, בהרחבה שלו על הדברים. הוא אומר, הקיסר ציווה שהעיר כולה והמקדש יהרסו עד היסוד ואת המגדלים אשר התנסו מעל כל האחרים, לא מעל כל המגדלים האחרים, מעל כל הבתים האחרים, השאיר את פצאלי סיפיקוס ומיריאם ואת חלק מהחומה אשר סגר על העיר ממערב, השאיר למען יהיה חיל מצב לנשארים. והקיסר והמגדלים יישארו עומדים כעדות לפני הדורות הבאים על תפארת העיר וחוזק ביצוריה שגבורת הרומאים היא חנייתם, ואת שאר העיר החריבו הפורסים עד היסוד עד כדי שכל מי שנזדמן לא היה יכול להאמין שהמקום היה מיושב אי פעם. זאת אומרת, הרס שיטתי ומכוון, כשהמרכז של הארץ עכשיו, מאז 1968 מתבצעות חפירות, בהתחלה במרומי הרוב היהודי ואז בפריפריה, נדבר עוד היום על החפירות בגן הארמני, ההרס לא מוחלט. ההרס לא מוחלט, זה כנראה שיש פה כוונת מכוון קודם כל להרוס בצורה מוחלטת את אזור ארמון המלך, דבר בולט ביותר, ואז להמשיך עם ההרס בצורה מינורית. הר הבית זה סיפור אחר, הר הבית נפגר, הר הבית משלים הרס, מאמץ גדול מאוד של הרס, מי שמגיע לכותל המערבי בחלק הדרומי שלו, יכול לראות את שלבי ההרס, גם הרומי וגם הביזנטי, הרס מאוד גדול ומאוד מקובל. אז אנחנו מקיפים פה את השער שמציין מבחינתנו את הפסגה, אבל לא רק לנו מציין את הפסגה. לא עומד? אני הפועל שלו, זה הכול.
וזה מאוד חשוב להזכיר אותו, על סלע גיר בתצורת דיאנה, הצורה העליונה בחבורת יהודה, וזה מאוד מעניין אותנו, כי כשנדבר על מערה דן ומערה לא בהר ציון, המסלקו הוא המסלק קובע, ויש פה סימנים למערות, השאלה אם המערות הן קרובות או רחוקות, סימן יפה למערה, אפשר לראות לדוגמה פה. אם תזוזי שנייה, מעבר לספידופון המיומן הזה, ניתן לראות גוש דבר מאוד מושלם. אוקיי? ניתן לראות גוש גדול מאוד של טרוורטין. בסדר? תקרה של מערה קרסית גדולה, בסדר? על כל שכבותיה. אפשר לראות את השכבות התחתונות של צורת דיאנה. סלע שהערבים קוראים מיזי אחמר בגלל ציבור האדום, יש פה כמה פריטים, אחד לידי, אבל זה סלע אדום יפה, וכן, ומעליו יש את האבן היותר בהירה והפחות סופגת, זה אותו המנקה, כן, השכבה העליונה, השכבה שמכילה גיר דחוס, ובאמצע יש כל מיני שכבות שמכילות מאובנים, אפשר לראות את המצב. מה היה מזה היהודי? זה הקשה ביותר. מזה יהודי כבר שייכת לתצורה היותר נמוכה, היא שייכת לתצורת ורדים, היא שייכת לתקופה טיפה שונה, והיא לא מופיעה בנרשת. ואגב, הם לא קוראים לזה יהודה. לא, זה לא בגלל זה הם קוראים לזה, הם קוראים יהודים כחבורת יהודה, גם הם על שם יהודה ולא על שם היהודים. החורים בקיר, בשביל להדליק קרמיקה? החורים בקיר זה כל מיני שטויות, בדרך כלל, יש חלק מהחורים הם חורים טבעיים. השאלה גדולה מאוד, כשאני רואה חור, וגם עם מלאכותי, למה הוא משמש? בדרך כלל בן אדם שחצב אותו פשוט לא עומד לידי ואין לי אפשרות לשאול. בסדר? אי אפשר לדעת. אבל אם אתה כבר מדבר על קרמיקה, בוא נראה את הקרמיקה, גם היא מזויפת. גם היא תרגיל לשוני יפה. אני דווקא בחרתי להסתכל על הקרמיקה הקיצונית, למרות שהיא טיפה חטפה כדורים מהיהודים. מה אתה חושב? הרוס ארמון ולא להפוך אותו לקסרטין. שאלו אותי למה הוא הרס? הוא הרס דקלרטיב. מורד שמוצאים להורג. עיר מורדת ויהודים. זאת אמירה פוליטית ממדרגה ראשונה, ויש לה המון מקבילות באימפריה. אתה לא. שאלה למה הוא הורס מקדש. ופה הוא אומר שהוא ציבה לעוף מקדש איזה יסוד. זה כבר שאלה אחרת. אבל עיר מורדת הורסים. בסדר? זה דבר מאוד חשוב בדקלרטיב. חלק מהמבנים השתמש ללגיון העשירי, אבל אין לו מושג איפה הוא יושב. למרות האמירה המפורסמת של יוספוס, אולי הוא בכלל יושב באזור הכותל המערבי, שמצא מקוטוס גבוה מאוד ונחמד מאוד של עצמות חזירים. אבל אני לא רוצה רק לדבר על ארכיאולוגיה, אני כבר מסתכל את הבן יש על השער כמה כתובות, אז קודם כל יש פה מערכת של משהו מאובנים שלא נדבר עליה היום, אבל יש על השער שתי כתובות. כתובת אחת
חטפה כדורים מהניסיון האומלל של ההגנה, בסדר? ב-16 וב-17 למאי, והם מנקבים את הכתובת. הכתובת הזאת היא כתובת מעניינת, היא כתובת קרמיקה מאמצע שנות ה-20. באמצע שנות ה-20 הבריטים עושים דבר מאוד מעניין, הם נותנים משהו שלא היה לפני. הבריטים בכלל, אנחנו אוהבים לשנוא אותם, אבל הם הכניסו את המודרניזציה לירושלים. אני נזכיר, מים, בסדר? חשמל ב-1928, אבל לפני שמגיעים גם אין רחובות בעיר. יש שבעה דרכים, בהתאם ליעדים שלהם אין רחובות, הבריטים מתחילים לסדר רחובות. ואיך אפשר לדעת באיזה רחובות אתה נמצא? אז תמיד משלטים. הולכים לארמנים, והם דופקים כזה מחיר גבוה בהתחלה, בעיקר באזור הצפוני, וראינו שלטים ארמנים באזור הצפוני, שאומרים, טוב, לא נעים לנו כבריטים, נלך ליהודים, והם הולכים לאגף הקרמיקה בבצלאל. אגף הקרמיקה בבצלאל מקבל הזמנה לשים שלט, כמו שאנגלים יודעים. מה החוק בארץ אומר? קודם כל, אנגלית, אז ערבית, ואז עברית, ואם הם מופיעים אחד ליד השני, אז האנגלית במרכז, הערבית מימין והעברית משמאל, כמו שמקובל, וכך בצלאל מקבל את זה. יושבים האומנים של... עכשיו, אין ספק שזה בצלאל, כי בשלט הזה שרד למטה שם בצלאל. נכון. חמד ויפה. אבל בואו נסתכל על השלט המקביל בצד השני. עכשיו, אם דיברנו על הפסגה, אז אני נמצא כרגע בגובה 765 מטר מעל פני הים, בדיוק, בסדר? הפלומבה של אגף המדידות. כתוב על זה גם, כתוב את היום. 765. זהו, עברנו לצד השני, ופה לשם שינוי אפשר לראות שהשלט שלם, בסדר? לשם שינוי אפשר לשים לב שהשלט שלם. אפשר לראות איזה תרגיל עשו אנשי בצלאל, תרגיל מאוד מאוד פשוט. אמרו להם באיזה סדר לשים את השפות, לא אמרו להם באיזה אות לכתוב את האותיות. אז הם כותבים את הכתובת בעברית פי 4 אבה מהערבית ופי 2 אבה מהערבית, כדי שמי שיסתכל מרחוק יראה רק עברית. פה למטה אפשר לשים לב שמופיע לא בצלאל אלא לקרמיקה, כי זה אגף הקרמיקה של שביצו בזה. אז זאת דוגמה אחת. הירדנים מגיעים לפה ומשנים את השם מכיכר יפו, כפי שהיא נקראה בתקופה הבריטית, לכיכר עומר אבן אל-חטאב, והם מבקשים מהארמנים שישימו שלט, כמו שמקובל אצל הירדנים, ערבית למעלה, אנגלית למטה. ואז בא תיאודור קולק הגדול ואומר, שנייה, אין בעיות, אנחנו נמצאים בירושלים, יש בעל בית חדש. אז הוא מבקש מאותו ארמני שעשה לירדנים לשים שלט נוסף, ומדביק את זה ברצועה אחת למעלה. מי שירוויח מכל הסיפור כמובן יהיה הארמני שעוד רגע נפגוש. בסדר, אז אנחנו מתחילים, אומרים שלום לשער יפו ועוברים לסיפור הבא. יש ירי אבל בחלק הדרומי שלו. כשדיברת על הקיסר אתה מתכוון לאדריאנוס? אני מדבר קודם כל על טיטוס. טיטוס עצמו. טיטוס עצמו, נגיע לאדריאנוס בהמשך, אבל טיטוס עצמו נותן הוראה למחוק את ירושלים. אדריאנוס ייתן הוראה הפוכה, לבנות עיר חדשה. בסדר? יכול להיות שאפילו עוד לפני המרד. לעיר הזאת יקראו בשם חדש. קראו לעיר. אריאל, לא פשוט, דיברת עם... כן, כן, זה גם... לא בריטי. לא, אמרתי, זה הגובה הרשמי. זה מחלקות גדולות.
כתבת נקודת הגובה הכי גבוהה פה. מתי נמדדה? מתי נמדדה? היא נמדדה ב-68. על פי זה הניחו פה צנרות מים, אפשר גם לדבר. ב-68 מחברים את העיר העתיקה לרשת המים בישראל ולפני כן עושים את זה. השלג של בצלאל, כתוב שם בצלאל משמאל רק שזה נפלא. יכול להיות. אבל לא מנקים את זה לפני מפידתי. יכול להיות. אנחנו לא רגילים לספר סיפורים לכל. תן בכל הקרן. השלט העברי. אבל כתוב שם גם כן בקרן. אז מה? מה אם לדבר? כמובן, כמובן, זה השם הרשמי של השאר. ובאנגלית, עכשיו, ב-1905 יש... לא פועל הרמקול. פועל. ב-1905 ב-1901 יש יום הולדת לסולטן, יום ממלכה 25 לסולטן עבד אל-חמיד השני, והוא נותן הנחיה שלא יוצאת ממנו, סוג של כבוד כי אנחנו מכירים בפוליטיקאי, אני נתתי את ההנחיה לבנות 100 מגדלי שעון ברחבי האימפריה, ומגדל שעון כזה מציין את הקדמה. הרי עד שנות ה-60 של המאה ה-19 אין שעונים אחידים, זה מהפך גדול. זאת אומרת, אני אעשה קדמה ואני אבנה פה שעון, אני אבנה מערך של שעונים. 7 מתוך השעונים האלה נבנים בערים שונות בארץ, אפשר לראות את כולם חוץ מישר יפו, בסדר? המגדל המפורסם ביותר בשכם שעונים. בשכם. כן, סעו לבקר, יפה. מי אמר לי שכם? שכם, כן, מקום נחמד. יש גם בנצרת, יותר קטן, יותר מינורי. יש באקו, מאוד מעניין, עם 4 שפות, אולי שעון מקביל לשעון היפואי, השעון האקואי. אחרי זה בדרום מציון, שנמצא טיפה אחר כך, בסדר, עם אותו שען, אבל ב-1907 מגיעה קדמה גם לירושלים ובונים פה מעל שער יפו שמייצג את הקשר לאירופה, בונים פה בגלל שעון. בשעון הזה יש 4 כיווני שעות, בסדר? אם במגדל השעון ביפו יש 4 שפות, עברית, ערבית, בינלאומית ורומית, אז פה יש שני שעונים. הייתה שעה מקומית לירושלים עד סוף התקופה הטורקית, תמיד קשבו שעה כפולה, והיה גם שעה אירופית, אז היה פה שעון על פי החישוב האירופי ושעון על פי החישוב המקומי, 4 שעונים, 2 מקומיים ו2 אירופיים וכולם. ואז מגיע לפה ידידנו היקר רונלד סטורס. רונלד סטורס היה המושל הצבאי הראשון של ירושלים, איש רב פעלים ומאוד משעשע. הוא אומר, איכס, מה יש פה על שער יפו, תורידו את זה. ומורידים את חרף מחאה של כל מיני אנשים, מורידים את השעון. דרך אגב, ליצני ירושלים אמרו שמרגע זה לא הייתה ברירה לתושבי ירושלים אלא לקנות בעצמם שעון. מה? או לאחד. אתה יודע מה? בשנה זה היה? בדרך כלל עשו את שנייה. 1917. מה? 1922. היה גם סביב. נכון? כן, הוא אמר, זה לא מתאים. הוא עמד מעל המגדל, עמד צמוד למגדל ומעלה. זה לא נשמע? מעניין. בקיצור, לוקחים את ה... מפרקים את זה, יש מחאה ציבורית, וסטורק קו הראשונה מסתייב לשמור על השעון ולהקים אותו במקום אחר. אבל אז מסתבר שמישהו גנב את השעון והביא אותו למוזיאון הבריטי. הגיע למרתפים ושם הוא נשאר. כן. ב-1924 מקימים מגדל שעון חדש בכיכר אלנבי, הלא היא כיכר צה"ל של היום, והוא נמצא שם עד שהוא מקבל איזה הגז. יש תמונה של השעון הישן פה? יש תמונה של השעה עם השעוני? יש פה שני כתובות שמזכירות את הסולטן חאן סולימאן, בסדר? בוא נשאיר את החומה הזאת כרגע. אני רוצה, אני מסתכל על השעון ואני מתחיל. יש כאלה שמודים, לאט לאט. 4:30 להגיע לארצים. 4:30 סגורים את העסק.
עד 5:30. עד 5:30. מה? יש פה המון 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 קישוטים. במקרה הזה זה קישוטים מקוריים, זאת אומרת זה קישוטים שנבנו כחלק מהשאר בחומות ירושלים, ואפשר לעשות את זה סיור נפרד וארוך. תקעו אין סוף פריטי משנה, כולל כתובת, כולנו מכירים אותה, כתובת של לגיון העשירי פה באמצע החומה המערבית, וכתובות רומיות באזור שער ציון שמהם נותר בדל קטן, אבל בתקופה המנדטורית עוד צילמו אותם. ויש פה מגוון רחב מאוד של בנייה משנית. כשהטורקים מחליטים לבנות חומה, הם עושים את זה תוך 4 שנים, זמן מאוד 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 קצר. בהתחלה הם בונים, בשנה הראשונה הם בונים את החומה הצפונית עם השער החשוב ביותר. למה החשוב ביותר? לכיוון טורקיה. אז זה שער שכם, כן, שער שכם מתכנן, המתכנן המלכותי סנן פאשה, והוא באמת שער מאוד מרשים, ובונים את החומות משני צדדיו. בשנה השנייה משלימים את החומה לכאן, עד שער יפו. אני רואה שאת המבנה בונים ואז משלימים לו חומה. המצודה כבר מוקפת חפיר עוד לפני כן, היא קיימת. מוסיפים לאגף קטן בהמשך, אבל אנחנו מסתכלים בעיקר על חומה ממלוכית. בשנה השלישית בונים את... היה חפיר, לא היה פתוח, היה קיר ובור. קיר ובור. היה קיר? כן. היה קיר ובור. זה הורידו את חמת הקיסר, הורידו. כן. יש פה בדלת, בחומה, יש דלת שאליה התחברו פעם מדרגות של הדור החפיר. בסדר? הראיה הטובה ביותר, אם תסתכל, אם תעבור טיפה הלאה, ותסתכל על ה... על הרחבת השער, שתוכל לראות 2 מתוך 3, יש שם 3 מרזבים שמשפריצים מים במקור. אף פעם לא תרחו להשפריץ מים על הראש של האנשים. זאת אומרת, היא השפריצה מים למקום שלא הלכו בו. היא השפריצה מים לתוך החום של החפיר. זה המרזבים, כן. יש, לא, יש בליטות, רואה? 2 הם שרדו, 1 נפלה. אלה מרזבים שנקזו את המשטח העליון, מה? אני פה בצד הדרומי של החפיר השער. החפיר הוא פה, הוא נסתם כידוע עם ביקור הקיסר, שגם עליו נדבר, אבל לא כאן. בואו נמשיך. איפה הייתה חומה שנגשת מהשער? זה לא חומה של ממש בגובה, אבל זה קיר. זה קיר בגובה של 2.5 מטר, זה קיר. בלי שניות, אבל זה לא מעסיקים, אבל לא על הקברים. בגלל הקברים, הקברים האלה מוזכרים כנראה עוד לפני שהייתה החומה. האגדה מספרת, האגדה המדריכית מספרת, שפה בקברים האלה נקברו המהנדסים שבנו את החומה, והם השאירו את הר ציון. אגדה סופית. ויש לה דברים, כמה בעיות. קודם כל היה פה מבנה קבר עוד לפני, והיה על זה כיפה עוד לפני שהחומה נבנתה, בסדר? ב' זה לא תרבוש טורקי, זה כנראה תרבוש ממלוכי, זאת אומרת זה קיים עוד לפני. ולכן סביר להניח ואולי הדבר המעניין ביותר, כמובן החומה הר ציון לא הוצאה על ידי הטורקים אלא עוד לפני כן על ידי עבאס. בסדר? טורקים פשוט בנו חומה על חומה קיימת. זה קברים של... על הר ציון לא אפשר. כן, כן, זה קברים של קדושים מקומיים. הארכיאולוג של ופה אני מסיים כי באמת אנחנו צריכים להגיע גם להר ציון, אבל תראו תכף איך זה מתחבר. הארכיאולוג של הרשות טוען שקבור פה קדוש בשם ספדי, ואני יכול להבין איפה מאיר עוטר? מצד שמאל, הנה. למה לדעתך הוא טוען את זה? בגלל ספדי אחר, בסדר? זה עוד הפעם ניסיון של, נקרא לזה בלשון יפה, לרתום היסטוריה בצורה מעוותת. כידוע אבו מאזן נולד לצפת, ומרגע זה כל קדוש במרחב הוא מצפת, ספדי. המגדל השעון איפה עמד בדיוק? ממש בפינה, ממש היה פה קיר, הורידו קיר ובנו את זה על השער. על השער? כן, כן. שאלו אותי על החומה, אז רק נזכיר, החומה היא הבניין הגדול ביותר בארץ, היא לא רק מורכבת מקיר,
אלא היא מורכבת גם ממגדלים שבתוכם היו חיילים. 17 מגדלים שלמים, 18 מגדלים לא הושלמו אף פעם, שאני רואה מגדל כזה מאחורי הסמינר הארמני. כלפי חוץ לא מובנה, אבל כלפי פנימה הבנייה יריקה. לא בנו את זה. והשאלה למה אולי בגלל קרב אלג'יר, לא נשאר, אני לא מדבר מהם על החומה, זה סיור אחר, אני רק... כן, המשטרה מבקשת לא להחיל את הנהיל, אוקיי? וכאן, עכשיו, את התנינים, אנחנו עולים ליד החפיר וככה, מי שלא רואה פה תנינים, יש לו בעיית דמיון מסוים. אוקיי, אנחנו עומדים ליד אחד מהבניינים המפורסמים ביותר בירושלים של התקופה הביזנטית, ואחרי חורבן ירושלים, בשנות ה-30 המוקדמות של המאה השנייה, יכול, כנראה שעוד לפני פרוץ מרד בר כוכבא, ואנחנו יודעים אותו חפירה ובחלק המערבי, הכותל המערבי, שם נתגלה ריצוף של רחוב, שהתשתית שלו קודמת למרד בר כוכבא, מתחילים הרומאים לבנות עיר בשם איליה קפיטולינה. העיר הזאת תהיה העיר שאותה יכירו הנוצרים כשהאימפריה הרומית המזרחית תתנצר. ומרגע זה יש הלבשה מאוד מעניינת של מקורות נוצריים, יהודיים, מקראיים, על טופוגרפיה קודמת. בגלל, ואני כרגע לא אכנס לפירוט, ממש אין זמן, בגלל תרגום לקוי של יוספוס מיוונית לרומית, הרומאים, הביזנטים מחליטים שהר ציון היא הגבעה המערבית. ואם יש מגדל בראש הר ציון, הנוסע מבורדו ב-333 לספירה, מציין את, שוב, נקרא מהטקסט, כותב, ופה זה אפילו יותר פשוט כי זה לטינית, אבל לא נגחך את עצמי, בפנים בתוך חומת ציון נראה המקום שבו היה הארמון לדוד, זה האזכור הראשון של ארמון דוד, ומכאן יזכרו הרבה נושאים, אולי הבולט בהם זה קירילוס מסקיטופוליס, הגיאוגרף הגדול של דבר יהודה, מזכיר שיש פה מנזר גדול בארמון של דוד. הבניין הזה, שהחוקרים מתווכחים איזה משלושת המגדלים, איזה פודיום של שלושת המגדלים, משלושת המגדלים של הורדוס הוא, כידוע היינו שלושה, היפיקוס, פצאל ומרים, מרים כנראה מגדל קצת יותר קטן, אז אנחנו מתווכחים בין היפיקוס לפצאל, בסדר? והממדים מאוד מתאימים להיפיקוס דווקא, זה משהו בסביבות 12 מטר רבוע על 22 מטר גובה, ועליו בנוי מגדל של עוד 40 מטר. אנחנו מדברים על מגדל מאוד מאוד גדול, מאוד מאוד יפה, ולידו כנראה היה עוד מגדל שפשוט נעלם, אבל זה מגדל גדול מאוד, בולט מאוד, יושב במקום הגבוה ביותר, אז ברור שבנה אותו דוד. אם היו מגיעים לפה הערבים, לפני כן, אין לי ספק מי היה בונה את המקום הזה. או שלמה, כי הרי שלמה עובד עם שדים, וכך אנחנו מוצאים הרבה אתרים, כמו מערת המכפלה בחברון, שנבנתה בעזרת השדים ושלמה. או פרעה, כשיש משהו גדול באמת, באמת, תגיעו פעם לפטרה, ויסבירו לכם למה חזנת פרעה נבנתה לידי פרעה. עניין כזה גדול, בטח פרעה. בסדר? אז... כן, בסדר, אבל בכל רחבי המזרח התיכון אנחנו מוצאים כל מיני אתרים שקשורים לדמויות היסטוריות, ושני הדמויות הבולטות ביותר מבחינתנו הוא פרעה, ולפעמים אפילו רוצים לחבר את זה למושג עכשווי, אבל אני לא בטוח שזה נכון. לדוגמה, אותו מונוליט, אותו מצבה, בנויה מאבן אחת שנמצאת בכפר השילוח, שנקראת קובור בן פרעון, קבר של בת פרעה,
אז יהיו כאלה, אין ספק שזה מצבה מימי בית ראשון, מאמצע ימי בית ראשון, עם שרידי כתובת בעברית. איך פרעה הגיע לשם? יש ארכיאולוגים שנתנו גם להביא. כן, היא עוברת שיפוץ וניקיון ומחקר, ואפשר לדבר על זה. דוד? הבסיס הזה זה מתקופת הורדוס? עכשיו בואו נסתכל על המבנה, הבסיס הוא בסיס הרודיאני גדול, בסדר? ויוספוס, כשהוא מדבר על מגדל פצאל, הוא אומר, סליחה, על מגדל היפיקוס, הוא אומר, והבסיס שלם. זאת אומרת, אין בו חלל פנימי, זה איזשהו פודיום גדול מאוד, חזק מאוד, שלא רק ששרד חורבן, הוא שרד דבר הרבה יותר מעניין, וזו סדרה ארוכה ומאוד דרמטית של רעידות אדמה. פעם ב-90 שנה בממוצע, ואני אומר את זה בשמחה רבה, כי הרעידה האחרונה הייתה ב-1927, בסדר? יש רעידת אדמה גדולה בארץ. יש כאלה שמחשיבים את הרעידה האחרונה שהייתה עם קשר. אופטימי, אופטימי, היה פה, היה, אדוני, היה תרגיל. היה לפני, שלושה שבועות תרגיל משולב שלנו והירדנים וגורמי חוץ, והם מדברים על זה עכשיו. אבל בוא נשאיר את זה ככה. סליחה, זה אחד משלושת המגדלים. אז זה אחד משלושת המגדלים. וששמו? או פצאל או היפיקוס. בסדר, מדובר במגדל גדול. הנוצרים כמובן קבעו שמדובר במגדלו של דוד, והפכו את המקום למנזר דוד בציון הקדושה. בסדר? בתקופה הצלבנית, השער הצלבני היה מקביל אלינו, היו לו שני אגפים, מופיע גם בחלק מהתעודות כשער דוד. נכון? כך, זכור לי. תיאורים של שני נושאים. אז אנחנו מדברים על דוד שבא לבקר בגבעה המערבית. עכשיו, יש בנייה ביזנטית. יש פה בפנים אגפים תחתונים. בנייה ביזנטית ומגדל מוסלמי קדום על בסיס חשמונאי ובניין הרודיאני מעניין שנשאר ממנו רק הפודיום. בעמית ראם, הארכיאולוג של רשות העתיקות, השקיע מאמץ מאוד מעניין בלחפור את הקישלה, המבנה שעוד רגע נעבור לידו. החלק המערבי של הקישלה נחפר, וזה שדי מזכירה לנו חפירה מקבילה ביפו בתוך מבנה קיים עם המון תמיכות כדי שהמבנה לא ייפול על הראש של החופרים, והוא מוצא קיר תמך גדול מאוד של ארמון מאודוס שהיה כנראה מתחת למפלס הקרקע, זאת אומרת כל מה שהיה מעל הקרקע נעלם. כן, המשכנו? אריה, למה אתה קורא לו פצאל ולא פצאל? פצאל, פצאליס. שמעת פי קודם? כן, פצאל. זה המשופעת? והחלק המשופעת, החלק התחתון הוא מיוקי, והחלק העליון הוא מיוקי. כשבאנו את החומה הם מסיפו את זה. כשבאנו את החומה הם מסיפו את זה? יש פה קטעים ממלוקי וקטעים קטעים. צלבני לא רואים פה? יכול להיות. אני עייף של הקישלה, בסדר, מותר לי לטעות. הבניין הזה הוא בניין שחלקו העליון נבנה, החלק שאנחנו נמצאים לידו נבנה על ידי השלטון המצרי, ונזכיר את השלטון המצרי הזה כשנגיע להר ציון. כמו האופניים. כן, כרגע, קודם כל יש אחד שפה מרבני מורס. והשני, נתון כרגע מהרוב הארמני. ברוב הארמני יש ארמני ברווחים. אתה יודע, ארמנים הם אנשי כמורה ארמנית. יש כמורה מארמניה, מבלים פה בתוך המכלול הזה כשנה, מתוך ההכשרה שלהם. בנוסף לזה כמובן יש מנגנון גדול מאוד של הכנסייה הארמנית הערבית. ב-1915-16, במהלך השואה הארמנית, הם נלוו לפה קרוב ל-30 משפחות פליטי שואה. אריה, לא שומעים אותך. אז